המאבק הזה לא התחיל שבוע שעבר. שבוע שעבר הוא יצא החוצה. לפני כן אנחנו ניסינו את כל מה שאפשר היה לעשות בדרכים המקובלות, בדרכים הנורמליות, פונים אל השרים, פונים אל חברי כנסת, עושים לובי, עושים את כל הדברים האלה. ניסינו, שום דבר, קירות אטומים. זהו, אז בסופו של דבר החלטנו שאנחנו יוצאים החוצה. דרך אגב, בלי שום קשר לבחירות, זה היה לפני הבחירות ההחלטה הזו. פשוט הבחירות נפלו עלינו בדיוק במועד הזה. הטייטל של המאבק הזה הוא חוק לאוטיסטים. שסוף סוף גם לאוטיסטים יהיה חוק שיגן עליהם, שידאג לכל הצרכים שלהם, כמו לכל הלקויות האחרות. אנחנו לא לקות שונה מאחרות. הדבר היחיד עכשיו ששונה באמת, זה שאנחנו פתאום גדלנו, מספר האוטיסטים המאובחנים גדל בפי 50. כלומר, המדינה צריכה עכשיו להתמודד, היא פשוט קיבלה הלם, ומתוך ההלם הזה היא קיבלה אלם, עם א', השתתקה. הם ראו את המספרים, נדהמו, וזהו, ופסקו מלהתייחס לדבר הזה, כאילו שזה לא קיים. זה לא קיים, זה לא קיים, זה ייעלם. זה לא נעלם. גם אוטיזם לא נרפא אחרי גיל 21. זה, מה לעשות, זה מחלה ש... מחלה או לא מחלה, אני לא יודע איך להגדיר את זה, בכל אופן של כל החיים. עד גיל 21 יש כיסוי כלשהו על ידי משרד החינוך, וגם הוא מאוד חלקי, לא שלם. לאחר מכן, למשל, הדבר הזה שיש פה מאחוריי, לקח לי 17 שנה להקים אותו. אני, נמרוד. זה מיליונים מה שאתם רואים פה מאחוריי. 24 מיליון. אין לי את זה בכיס. הממשלה, באמצעות ביטוח לאומי, אחרי שאני מוכיח שיש לי את הכסף, נותנים 20%. 20%. זה הכל. ובאמת העובדה שזה ערב בחירות, אתה חושב שיש חוק לא יחוקק בעצם? לא, חוק לא יחוקק. אנחנו כרגע זקוקים, כרגע, לפתור את הבעיה הנוכחית לפני הדבר הנורא שקורה, של אלפי ילדים שנשארים בחוץ ללא כיסוי. אנחנו צריכים 60 מיליון שקל. נכון, עכשיו 60 מיליון שקל כדי לפתור את כל הבעיות, בין אם זה הוסטלים, בין אם זה בתי ספר, בין אם זה גני ילדים, בין אם זה תעסוקה. מה שאתם רואים פה זה תעסוקה, זה כפר, מגורים של הילדים. ילדים, אנחנו קוראים לילדים, הם כבר לא ילדים, הם כבר למעשה, רובם מ-21 ומעלה. זאת אומרת, העניין הוא בגלל המסה שנוצרה פתאום, המסה שהולכת וגדלה של אוטיסטים, ואיכשהו לא היה אחרי זה, לא היה לא רשימות הבנתי, לא שום דבר, בעצם פתאום הגיע למצב שחסרים המון הוסטלים, חסרים גני תקשורת, חסר בעצם זה, לא, ועוד כמה שנים המצב יהיה עוד יותר גרוע. קודם כל הוא ילך והצטבר, אין ספק. הדבר הזה גם לא הפתעה. זאת אומרת, משרד הרווחה יודע על הדברים, על הנתונים האלה. הוא לא מופתע פתאום מהנתונים האלה. הוא יודע והוא מכיר, פשוט הם, אני לא יודע, התעלמו מזה. חשבו שזה יתעייד, שזה ייפטר איכשהו. כי גם לפני כן הרי הם לא עזרו לנו במיוחד, לא משרד הרווחה. כן. ומה באמת הצעדים שלכם במעבר? מה אתם יכולים לעשות? תראה, אנחנו ממשיכים... סליחה? מה אתם יכולים לעשות? אנחנו ממשיכים בדרך הזו שכרגע אנחנו עושים. אנחנו מקווים שלא נצטרך להסלים את המאבק. מחר או מחרתיים יש לנו ישיבה בנושא הזה. אנחנו נראה מה הלאה עושים. כרגע זה הדרך שאנחנו עושים. אנחנו אנשים שמקבלים על עצמנו את החוק, את מסגרת החוק, ואנחנו פועלים במסגרת החוק. אנחנו לא אנשים אלימים, יש לנו גם את החבילות שלנו בבית, לדאוג להם. רובנו גם אנשים עובדים או דברים כאלה, כלומר, אנחנו לא יכולים, אם לא תהיה ברירה, זה הילדים שלנו. אז אם לא תהיה ברירה, אנחנו גם נצא למאבקים הרבה יותר חריפים. אבל כרגע, כמו שהראיתי לך, אנחנו מסלימים לאט לאט בצורה סבירה. התחלנו בהתחלה בפניות לדרגים, כמו שכל אחד היה אמור לפנות. מי שזה לא נפטר, הגענו למדיה, לתקשורת. אם זה חלילה לא יעזור לנו, נצטרך הלאה להסלים את זה. נראה איך כבר את הדרך הזו הלאה, מה נעשה הלאה. אתה יכול בתמצות לסכם למה אתם זקוקים נכון לעכשיו? כאילו במשפט תסתכל עליה, תמשיך להסתכל עליה. תראה, אני יכול להגיד לך ככה. קודם כל חסרים 60 מיליון. על מה חסרים 60 מיליון? ילד שמאובחן עכשיו, אין לו גן. ילד שהוא בגן וצריך לעבור לבית ספר, אין לו בית ספר.
ילד שבבית ספר וצריך תעסוקה אחרי צהריים, אין לו תעסוקה אחרי צהריים. ילד שיש לו תעסוקה אחרי צהריים, והוא בבית ספר, ואחר כך נניח הוא גומר את הבית ספר, והוא צריך להגיע לכפר, כמו שפה, אין כפר. עכשיו, ילד שאין כפרים נוספים. ילד שנמצא, נניח, ב... אני יודע, במסגרות כאלה, ואנחנו בנגב פה, כן? והמרחקים גדולים, והאוכלוסייה מפוזרת, והם צריכים הסעות. נניח שאפילו הוא מוצא משהו כזה, אין הסעות. כלומר, אלפי ילדים מוצאים את עצמם נשארים בתוך הבתים. ילדים בתוך הבתים זה אומר ככה. זה אומר, הורה שנשאר איתו, כלומר, הוא לא עובד. עכשיו, לא רק זה שיש לו יותר הוצאות, אלא יש לו גם פחות הכנסות. כי הוא נשאר בבית. לא רק זה, אלא גם הבית נהרס. הבית נהרס פיזית והבית עצמו. המסגרת של, של המשפחה עצמה גם כן נהרס. אז בואו עוד פעם ננסה במשפט אחד. אנחנו נתנו למאבק, כי כרגע יש מחסור בכל מה שקשור לתחומי להמשך החיים שלהם. שאתם לא, לא יכולים לעמוד בו בעצם, אתם מרגישים ש... בוודאי, אז רק אני צריכה משפט אחד. אוקיי. המדינה נטשה אותנו. אנחנו נשארנו לבד, מול המבול הזה שעכשיו נופל לנו שמספר אוטיסטים, איך אנחנו פותרים את זה? זהו.